בסרטון הבא נדגים איך להשתמש ברולטורים בצורה הבטוחה ביותר. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. הרולטורים של יד שרה מיועדים עבור אנשים המתקשים בהליכה או בהליכה זקופה. היתרון המרכזי שלהם הוא שהם מקנים לאדם המתקשה בהליכה בסיס יציב ורחב, ובנוסף, הם מסייעים לזקיפת קומת המשתמש בזמן ההליכה. בשלב הראשון, נתאים את גובה הרולטור כך שהידיות תהיינה בגובה שורש כף יד המשתמש כשהוא עומד זקוף. נבדוק שהמוט האמצעי נעול במצב פתיחה. נבדוק את תקינות הגלגלים. והכי חשוב, נוודא שהרולטור נעצר תוך כדי הליכה על ידי לחיצת המעצורים כלפי מעלה. נבצע עצירה קבועה של הרולטור על ידי לחיצת המעצורים כלפי מטה. ולסיום, נדגים את קיפול הרולטור על ידי שחרור הנעילה במוט האמצעי. שימו לב, במקרה שמדובר ברולטור עם מושב, לפני ישיבה על הכיסא חובה לבצע עצירה קבועה. ואם נרצה לקפל את הרולטור, נרים את המוט שמתחת לכיסא. זהו. אפשר להתחיל ללכת בזקיפות קומה ובעיקר בבטחה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.